לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. היום בנסיעת מבחן, אופל גרנדלנד איקס. עכשיו, דני, אני מבולבל. זהו, אופל זה כבר לא מותג גרמני? אופל מותג גרמני. למרות שעשרות שנים הוא היה בבעלות GM האמריקאית. עכשיו הוא עבר לבעלות של פז'ו סיטרואן הצרפתית. כמו תנובה, המותג הכי ישראלי, שעכשיו נמצא בבעלות סינית. אכן, אז בואו נראה מה האופי של האוטו הזה. צרפתי, גרמני, או אולי אמריקאי. רוצים להישאר מעודכנים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. אנחנו עומדים על יד הצד היותר יפה של הגרנדלנד. נכון, הפרופיל. נראה גדול, נראה טוב, חסר קצת אולי קורות התנה למראה הפנאי שטח שלו. נראה טוב. אך עם גג בשני צבעים, ג'אן 18 מהודר. 8, סולידי. דני, אז אופל בעצם עברה לידיים צרפתיות. עכשיו השאלה, יש לזה השפעה? יש השפעות הדדיות, כל אחד לומד מהשני, אבל כמה שהזמן עובר, ככה המכוניות עם כל המותגים להיות דומות יותר אחת לשנייה, ולמשל פולקסווגן גולף וסיאט ליאון, אותו מכונית. כן. פה, כבר עכשיו, יש פה את המנוע, את הגיר ואת הפלטפורמה של 3008. שזה פז'ו. ברמת העיצוב, זה לא 3008. ממש לא. אין פה את השיק, אין פה את הצבע. תראה, הכל פה מאוד קודר. וחבל, כי סך הכל העיצוב הבסיסי מאוד נעט. דשבורד הגבוה הזה נותן לך את התחושה של SUV, וסך הכל המושבים טובים, אז אתה מגיע לרמת האבזור, ואתה רואה מערכת מולטימדיה מאוד ישנה, באנגלית. אמנם יש בה את האנדרואיד אוטו ואת אפל קארפליי. זה עושה הכל, אבל אני רוצה שתראה משהו אחר. תנסה לנדנד את זה. שיחות הרכבה הגרמנית. האוטו מאוד חזק, התחושה היא שהוא יישאר ככה עוד 20 שנה. נוח גם לשלושה אנשים במושב האחורי. אני מתלבט מה לתת. אתה נגיד לך, אתה מתלבט בין 7 ל-8. יאללה, אתה יודע, בוא נלך באמצע, 7.5. 7.5. אוקיי. גיא, לפני שאתה סוגר, תקשיב. מה, לתקה של הדלת? כן. גרמני. יפה, כן. פעם היו בודקים ככה מכוניות. בניגוד למתגים האלה פה, שנשארו עוד מדן ג'נרל מוטורס, שורשים האמריקאים. כן. כל מערכת ההנעה הצרפתית, מנוע 1-2 טורבו, 130 כוח סוס, תיבת הילוכים יפנית שמותקנת בכל קונצרן פז'ו סיטרואן. אז מה זה אומר? שהאופי הוא צרפתי? המתלים, לא. אין פה יותר מדי זווית גלגול, למרות שהאוטו הוא רכב... תראה איך הוא סופג את כל הבורות, סופג אותם בקלילות. בחרנו פה כביש מאוד משובש, ועל הכביש הזה, במאמורות הגדולות, הוא סופג אותם טוב מאוד. דווקא בשברים הקטנים, אותם יותר מרגישים. אבל תראה איזה בור יש לך פה, והופ. סופג אותו מדהים. סופג ממש יפה. יש... היו לנו מכוניות פה שהיו קופצות באוויר. לגמרי. תשמע, וגם כיף לנהוג בו. ההגה טוב, קל, מדויק. זה מה שאהבתי תמיד במכוניות גרמניות, שהן היו נוקשות יותר, אבל יותר מענות לנהיגה. אתה יודע מה, אני אגזים קצת ואתן לו 9. אין ספק שהאוטו טוב. אבל שאלנו שאלה על אופי. מבחינת הנוסעים. אין ספק שאין לו את השיק הצרפתי. מנגד, הוא תא סולידי, יש לו איכות הרכבה גרמנית. גם הנסיעה היא... אין לה את הנינוחות הצרפתי, יש לה את האחיזה הזאת הגרמנית. אז אין ספק שהאופל נשאר נאמן לשורשים הגרמניים שלו. אהבתם ורוצים את כל הפרטים, גם על הגרנדלנד וגם על המתחרות שלו? היכנסו לאתר אוטו. ותמצאו שם את הכל. אפשר גם להשוות מכונית למכונית. רוצים להישאר מעודכנים בכל מה שאנחנו עושים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב ולחצו על הפעמון.